ليش ضربني؟ هذا اللي بدي أعرفه. طلعتها أنا عنده هان وقفت حكيت له مرحبا كيف حالك وبسلم عليه بحكي ما شفت اللي هطلق في رأسه. وليد תושב כפר קדום בן 52 ואב לשישה ילדים היה בדרכו לקנות גבינה ולבנה כאשר נורה בראשו על ידי חייל צהל ביום שבת בחודש מאי האחרון. עיני היי לאג'ל הדרבה מה בשוף פיה אני אללה בסעמל היק מה נשאיפכם יעני זי כיף זי שאיפכם זי עתמי. תושבי הכפר הפלסטיני קדום ותושבי ההתנחלות הסמוכה קדומים מקיימים מערכת יחסים מתוחה. בשנת 2003 סגר הצבא את כביש הגישה שמחבר את הכפר לכביש 55, כביש קלקיל ישכם, דבר שמכביד מאוד על התושבים בכפר. במקום ללכת קילומטר וחצי מהכפר עד הכביש הראשי שהוא מוביל גם לשכם, אנחנו צריכים ללכת 14 קילומטר, לשלם יותר נסיעות. תושבי הכפר הם לא יכולים להגיע לאדמות שלהם שבצד ימין גם בצד שמאל של הכביש. החל משנת 2011 מקיימים התושבים הפגנות שבועיות במחאה על סגירת הכביש, ואילו הצבא מגיב בדיכוי ההפגנות בימי שישי, הצבת מערבים ומחסומים בכל יום, לרבות פלישה לבתי התושבים בלילות. כאן הוא ליל ליל יפוטו על בלט. אתלק הסעה צנתן וצלט בליל על תלק הנער על קנאבל סוד, קנאבל גז. في بداية المسيرة مثلا كانوا يحطوا حواجز على مدخل البلد بشكل يومي تحديدا طلعت الباصات الجامعة يعني على أساس يوقفوا باصات الجامعة ويغلبوهم الطلاب ينزلوا هويتك وشويتك وفحص. نحن كان رؤيين تبا مدخلين لتكونين لأفغانا واني مكفي مئود إلو يه هيوم بتسوئين إسلينو بكفار واني مئود مستعير شباين خيالين עם כל כך הרבה נשק, כמו שאתה רואה, וכל שבוע משתמשים בנשק הזה מול תושבים שאין להם כלום בידיים. אם הצבא מתחיל לזרוק את הפצצות גז ולפזר את האנשים בכוח, אז האנשים מתחילים לזרוק אבנים, וזה דבר טבעי, וזכותם להגן על עצמם. בגללי הכביש הזה סגור. אני פניתי בעבר, בזמן האינטיפאדה, לאלוף הפיקוד דרך קצין להגמר פה, וזה היה מצב לא הגיוני שהערבים בזמן האינטיפאדה עוברים בתוך קדומים, יכולים להתפוצץ פה עם לפוצץ לנו אוטובוסים פה בתוך היישוב. يعني هو انا اذا بدي انا انفجر انا ما في مكان انفجر فيه لهون ما انا بنفجر بالفندق بنفجر باب قدوميم على الشارع الرئيسي بنزل بنفجر بتل ابيب اذا بدي انفجر انا ويعني ما حدا بيمنعني انفجر فإذا سكرنا الطريق هاي ما حدا بنفجر إذا تسكير الطريق هاي ما حدا بنفجر أنا اللي أسكرها مش دي بس كلامه مش مزبوط. אז האם סגירת הכביש למשך 15 שנים היא באמת צורך ביטחוני, או שהיא משרתת את הרצון של תושבי קדומים להרחיב את היישוב? אם החשש פה לביטחון, ביטחון אישי של, שלך ושכניך כאן, למה למשל אין גדר ביטחון מסביב לקדומים? זה דרך, במקומות אחרים עושים את זה. נכון, כל... זאת הייתה מדיניות פה, שאנחנו נחפש אמצעים אחרים, ונשחרר את זה היה הופך את היישוב לחצר קטנה. זה מאפשר התרחבות. כל השטחים שמסביב, כל היישובים, כל השכונות שיש פה ביישוב, מקורם מזה שהמקום היה פתוח ויכולנו לעלות. יש פה מציאות של יישוב יהודי שנבנה כאן באישורים, וזה הזכות שלנו פה להתרחב. אנחנו גם פה מרגישים בעלי הבית. בגלל זה אנחנו נוסעים פה גדרות גם כדי שנוכל להתפשט ולגול את כל הקרקעות פה מסביב. להפגין פה עוד עשרות שנים, זה ממש לא מפריע לי. שהפגינו, הצבא מתאמן פה, לא, יש פה אמצעים חדשים שהצבא לומד. אני יודע בוודאות שברגע שערבים פלסטינאים ייכנסו פה ליישוב, יהיו פה פיגועים. אין מה לעשות. אין לי מה להסביר, הם לא מחבבים אותם, לא אנחנו מחבבים אותם, זה האמת. אנו יזו, אנו פי כפר קדום, יקועדו שרבו קהווה, ויחזרו חפלת, אמרה. חפל לכפר קדום, יענה נבא שתחיל פי קדומים. היו לנו יחסים טובים מאוד עם השכנים שלנו כאן מסביב. הם כמובן היו גם אצלנו אורחים קבועים ובנו לנו את הבתים שלנו כאן. בין תושבי קדום ותושבי קדומים אף פעם לא היה מקרה אלים או היה בלגן. אף פעם. נבש חלגרה, נתפתח את הטריק, בתווקף אל מסירה, בנת אל משקל וכפר קדום, ברגע הנאז ג'ירן ומעבד זי אוון.
يعني هم راح يكونوا مبسوطين احنا راح نكون مبسوطين بس يعني هاي الحل. גם אם שני הצדדים יגיעו לפתרון בנוגע לפתיחת הכביש, האם אפשר לחיות בשכנות טובה כאשר השכן שלך יושב על אדמותיך?